מה החשיבות של קביעת עיתים לתורה? כמובן זו לא שאלה למי שלומד בישיבה שאין לו לקבוע עיתים לתורה. כל הקובע עיתים הרי זה מפר ברית. הוא צריך ללמוד כל רגע פנוי, כפי היכולת. אבל מי שעובד, הוא צריך לקבוע עיתים לתורה. כמו שנפסק ברמב״ם, הלכות תלמוד תורה, פרק א', עת ביום ועת בלילה. כמה ללמוד בכל עת, זה לא נקבע. מגמרא מנחות שם צדיחת או צדיתת, אפילו פרק אחד, דבר אחד. אפילו קריאת שמה, זה גם לימוד. אבל, אומר הרמב״ם, כל אחד חייב לקבוע עיתים. בין עשיר, בין עני, בין בריא, בין חולה, בין נשוי, עם הרבה ילדים, בין פנוי. כולם חייבים. זה דומה לדברי רבי יהודה הלוי בספר הכוזרי, ששבת לב הזמן, תפילה לב הזמן, גם לימוד תורה לב הזמן, קטן בכמות, גדול באיכות, נותן את החיים. לימוד תורה הכוונה שאדם שומע מה שהשם מדבר אליו. זה לא משנה באיזה נושא. אין אדם לומד תורה, אלא במקום שליבו חפץ. מופיע פעמיים בגמרא. במקום הגיאוגרפי, בית המדרש הזה, הישיבה הזאת, מקום המסכת הזאת, הפרק הזה, מה שליבו חפץ. אם כי צריך זהירות בזאת, כי איך אתה יודע במה ליבך חפץ אם לא ניסית? כמו הילד שאומר, אני לא רוצה לאכול, זה לא טעים. וטעמת? לא. כמה זמן לוקח לטעום עם לימוד תורה טעים? חכמים אומרים 5 שנים, רבי יוסי אומר 3 שנים. לא ראה סימן טוב בתלמודו, 3 שנים, 5 שנים. אז עזוב. מה, תפסיק ללמוד? לא. אומר רבי חיים ויטל בפתיחת ספר חיים, תעבור ללימוד אחר. אבל פחות מ3 שנים, 5 שנים. איך אתה יודע שאין סימן טוב? אז זה לב הזמן. האידיאל של האדם, בשביל זה הוא נברא, זה ודבקת בו. ריבונו של עולם רוצה שיצורים מבשר ודם, עם יצרים וחולשות, יהיו דבקים בו.
אומר הרמב״ם מורה נבוכים, קשה להיות דבק כל הזמן. הוא רק מכיר ארבע אנשים שהיו דבקים כל הזמן. אברהם, יצחק, יעקב, משה רבינו. גם הנביאים לא היו דבקים כל הזמן. אתה יודע למה הנביאים ישנו? הוא אומר, כי היו עייפים. אתה יודע למה הם אכלו? היו רעבים. אבל אדם צריך שיהיו לו כל יום זמנים של דבקות אלוקית. וזה מקרין על כל היום. באותם הרגעים זה מודע, כל היום זה בלתי מודע. ולכן צריך קביעת עיתים, כי הרושם נחלש. כמו שאדם צריך לאכול פעמיים ביום, שלוש פעמים, כי אחרי זמן מה, הוא עדיין רעב. משל של ספר הכוזרי. הוא מסופר בספר הזוהר, על רב אחד הלך, ראה סלעים גדולים, פתאום שומע כל תורה מהסלעים, הסתכל בסדק, ראה אנשים, שני אנשים, לומדים. אמר, מה אתם עושים פה? אמרו לו, אנחנו סוחרים, ואנחנו לא מצליחים ללמוד תורה. כל היום וכל הלילה מטרידים אותנו בסחורה. אז פעם בשבוע אנחנו בורחים, מסתתרים בנקיקי הסלע ולומדים תורה. אמנם זה לא קביעות עיתים פעמיים ביום, אבל זה קביעות עיתים רצינית, פעם בשבוע. אדם הוא עובד, פעם בשבוע הלך ללמוד בישיבה. עכשיו גם בנקיקי הסלע היו מפריעים להם, כי יש טלפון נייד, טלפון סלולרי. לפעמים אנשים מתקשרים אליי, אמרתי, זה מספר מוזר, איפה אתה? באמצע ג'ונגל. ויש שם עמודים. אין אוכל, אין כלום, אבל סלולרי יש. אם כן, זה לב הזמן. אגב, גם תלמידי חכמים, כתוב בביקורי יעקב על, על הלכות סוכה, הוא מביא את הגמרה על החכמים שפטורים בסוכה, כי הם היו באפר. מה זה באפר? לא יודע, באמצע מדבר, באמצע שטחים, לראות את הצון. טוב, אז הם פטורים מסוכה, קושיה. אין לתלמידי חכמים משהו אחר לעשות בסוכות מאשר לראות את הצון? אין להם אנשים שיראו להם את הצון. ואם צריך דווקא עכשיו, הוא אומר תשובה, גם רבנים לא נותנים להם ללמוד. כי כל תלמיד חכם הוא שליש גננת, שליש יועץ נישואין, שליש יועץ כלכלי, שליש יועץ חינוך, שליש עושה שלום בינם לחברו. לא נשאר לו זמן ללמוד. לכן הם היו הולכים במקום מרוחק, במסווה לראות את הצון, באמת היו רואים את הצון, שלהם שקט ללמוד. רעיון מבריק בשביל רמים, ללכת בלי פלאפון, באמצע הנגב ללמוד תורה. על כל פנים, מישהו בעל הבית, או תלמיד בין הזמנים, תלמיד ישיבה, שבין הזמנים הוא לא לומד, לא מישיבה הזאת, ישיבה אחרת, אז לפחות לקבוע עיתים רציניים לתורה. באמת מישהו שאל,
דף יומי, ודאי טוב דף יומי, אבל מה יותר טוב? דף יומי או לימוד תורה בעיון? ודאי לימוד תורה בעיון. מה השאלה? אז למה אמרת דף יומי? יש אנשים, הם לא ילמדו בעיון, הם ירדמו אחרי 3 דקות. דף יומי, אחרי 15 דקות נרדמים. וגם לא ילכו לשיעור של לימוד בעיון. ודף יומי הם ילמדו. ודאי שיעדיף דף יומי מלימוד בעיון. אף על פי שדף יומי, אדם לומד, שוכח, לומד, שוכח, לומד, שוכח. אמר רב אברום, דף יומי זה אדם שהוא המארץ בכל השס. זה מדרגה. בכל השס הוא המארץ, כי הוא שכח את הכל. אבל עדיף להיות המארץ בכל השס מאשר במסכת אחת. או המארץ סתם בכלום. זה הצלה עצומה. הדף היומי. ויותר טוב, לימוד ועיון. גם מי שבא ללמוד שנה אחת בחיים בישיבה, גם הוא צריך ללמוד בעיון. שזה הלימוד הפנימי, העמוק. הרי אם אדם קונה אוטו, הוא קונה בעיון. מתעניין, אוטו זה, אוטו זה. הוא מצביע בבחירות, הוא מצביע בעיון, מתלבט הרבה זמן. הוא מתחתן, בוחר בת זוג, בעיון. אפילו קונה טייפ, כל זאת עולה קצת כסף, בעיון. הכל אדם עושה בעיון. חוץ מלימוד תורה, מה זה? לא תהיה כהנת כפונדקאית? עד רבה. קונה אוטו כזה, אוטו כזה. לא סוף העולם. אבל אם הוא תורה, צריך בעיון. אחד שאל אותי, מאיזה גיל צריך ללמוד בעיון? גיל 0. מה זה גיל 0? בגן ילדים לומדים, איך קוראים לזה? סיפור תורה. שאלה אותי הגננת, איך לספר סיפור תורה? בעיון. אמרה לי, מה זה בעיון? עד גבול היכולת השכלית של הילדים הקטנים. היא אמרה, או נכון, סיפרתי סיפור, עקדת יצחק, ילד שאל, למה סדום אברהם אבינו התווכח, ועקדת יצחק הוא לא התווכח? אם הוא שואל, צריך לענות. למה לא ענית? לא, לא ידעתי, תראי. אם את לא יודעת, יש 2 פתרונות. א', לקוות שיש ילד בגן יותר אינטליגנטי מהגננת, ולומר, שאלה טובה שאלתם ילדים, אולי אתם יודעים בעצמכם, ונקווה שילד ידע. אם אף אחד לא יודע, לומר, שאלה טובה שאלתם ילדים, אני רוצה שתחשבו עד מחר. ועד אז תשאלי את הרב. אז אני שואלת אותך, אני שמח שאת שואלת אותי שאלה כזאת. אני רוצה שתחשבי עד מחר. טוב, בקיצור, גם הילד בגן, הוא לומד בעיון, עד גבול היכולת שלו. למתוח את השכל כמה שאפשר. זה האידאל של הלימוד. אבל אדם לא רוצה ללמוד בעיון, הוא עייף, הוא נרדם. אחד אומר, האם ללכת לדף היומי? כמעט כל פעם אני נרדם מול הרב. תלך לדף היומי, תבקש ממנו מראש סליחה. אבל חלק הוא כן לומד. זה לא משנה. כן הבין, לא הבין, כן נרדם, לא נרדם. הוא שומע דבר השם. אבל כמובן האידאל זה ללמוד בצורה מסודרת, שיטתית, עם חזרות, להבין מה שלומדים,
זה לב הזמן. סיפרתי סיפור ששמעתי מרב אחד שעלה מרוסיה. הם התאספו כל ערב בשמונה ללמוד גמרא. וזה 15 אנשים. כמובן, הקג"ב שם לב שכל יום באותו שעה מתאספים. מתאספים. ערבו להם, פרצו בפנים, יושבים עם גמרות. מה אתם עושים פה? אנחנו לומדים גמרא. אתם לומדים גמרא. מה המקצוע שלך? נגר. אתה? סנדלר. אתה? סבל. אני? סבא. אז אתם לא אינטלקטואלים. אתם אנשי כפיים. ואתם רוצים לרמות אותנו? שאתם אינטלקטואלים ולומדים גמרא? אמרו לו, לא נכון. אנחנו אינטלקטואלים. אנחנו עובדים, כי חייבים להתפרנס בכבוד. אבל אנחנו אינטלקטואלים, וזה עולמנו. אמר רק הקג"ב, בסדר. אם כן, יש כבר אישור של הקג"ב לקבוע עיתים לתורה. פעם ראשונה שמלאך רע יענה אמן. נכון, זה עולמו. עולמו הוא שם. אלא מה? יש אילוצים בחיים. ואף על פי שעולמו זה, הוא קטן בכמות. אבל זה האיכות. כמו שהמוח הוא קטן בכמות וגדול באיכות. או הלב, אותו דבר. לכן, זה צריך להיות חוק בל יעבור לכל אדם, כן? בשולחן ערוך הוא אומר, אחרי שיצא מבית הכנסת, ייכנס לבית המדרש ויקבע עיתים לתורה. קושיה. יש ראשונים שטוענים שלא די לקבוע עיתים לתורה, אלא צריך ללמוד כל רגע פנוי. לא תלמיד ישיבה, כל אדם. כל רגע פנוי אתה חייב ללמוד, מלבד צורכי הגוף ומצוות. לאכול, לישון, לעבוד. אבל קושיה, השולחן ערוך קובע, כותב, יקבע עיתים. יש ראשונים אומרים לקבע עיתים. ודאי, עדיף כל רגע פנוי. הם יודעים לקבע עיתים. אבל השולחן אומר לקבע עיתים. מתרץ המשנה ברורה, כי המשנה ברורה אוחז בשיטה של כל רגע. הוא לא קובע את זה סופית, אבל דעתו נוטה. זו שיטה של הגאון מווילנה, וגם השיטה של בעל התניא. גם בעל התניא קובע, בהלכות תלמוד תורה של בעל התניא, חייבים ללמוד תורה כל רגע פנוי. אמרו לו החסידים, מה, ללמוד תורה כל רגע פנוי? כן. הלנו אתה או לשונאינו? אבל זה לא קשור. יש עוד הרבה חסידים שלומדים כל רגע פנוי. עברו מאז 300 שנה, ויש הרבה אדמו"רים, למדנים עצומים, הרבה ישיבות של חסידים, לומדים בשקידה עצומה. נחזור לענייננו. וגם המשנה ברורה, דעתו נוטה לזה בסימן קנ"ו או קנ"ה. אבל השולחן ערוך אמר לקבוע עיתים, אז הוא מתרץ תירוץ מוקשה. אתה צריך ללמוד כל היום, ומלבד שאתה צריך ללמוד כל היום, אתה גם צריך לקבוע לך זמן כשאתה לומד, חוק בל יעבור. זה לא, זה תירוץ קשה. הפשט הוא שהשולחן ערוך פוסק קביעת עיתים ולא לימוד תורה כל היום.
גם הרמב״ם כותב, לקבוע עיתים לתורה. אז הם מתרצים, לא, מה שהרמב״ם אומר, לקבוע עיתים, זה בשביל חולים. חולים ואנשים כאלה. גם זה תירוץ מוקשה. כי הרמב״ם אומר, גם עשיר, גם אני, גם. אז יש למשנה ברורה חידוש, שצריך זמן קבוע ששום דבר לא יזיז אותו. אבל לא חייבים לקבל את החידוש הזה, שיוצא מכוח קושיה. אפשר מתי שרוצים. כולנו מודים שאם יש זמן קבוע, שזה יותר בטוח. ואל תאמר, לחשב נשנה, שמה לא תיפנה. הכי טוב, זמן קבוע ששום דבר לא יזיז אותו. אבל מן הדין לא חייבים. אם אדם רואה שהוא רציני, ואף על פי שאין לו זמן קבוע, אבל כל יום הוא לומד תורה, וזה בסדר גמור. אם הוא רואה שלא, אז הוא צריך לגדור לעצמו גדרים פרטיים, שיהיה זמן קבוע ששום דבר לא ישנה. כן. מה עם מיצוי כישרון של כל אדם אופן אישי? אני צריך לעשות רק בגלל הצורך לאכול ולשתות שיש עניין לו? אתה שואל אם אדם יש לו תשוקה לכישרון מסוים. האם הוא יכול ללכת על פי הכישרון הזה? או צריך לצמצם את הפרנסה למינימום שלא מלאכות? אז זה יהיה תלוי במחלוקת. לפי שיטת האגרא ובעל התניא, שהם המכרים גדולים אצל האחרונים, לא, זה לא מוצדק. עזוב כישרון, אתה צריך ללמוד, לעבוד המינימום כדי לחיות בצורה הגונה, וכל רגע ללמוד תורה. אבל לפי שיטה אחרת של ראשונים, וגם אחרונים, כגון אור שמח, תחילת הלכות תלמוד תורה. שהוא אומר, אדם רגיל לא יכול ללמוד כל היום תורה, כל החיים. צריך בשביל זה כוחות נפש, כוחות גוף. התורה לא מטילה על אדם דבר בלתי אפשרי. זה בלתי אפשרי. הרבה אנשים מכריחים אותם ללמוד בישיבות, והם לא בנויים בשביל זה, מה נעשה? היו רוצים, הם לא. גם אבני, גם אבן האזל, על רמב״ם, הלכות מלאכים, פרק, אולי ג', אומר הרמב״ם, המלך, אסור לו לשתות סתם יין ולטייל עם אשתו. הוא חייב כל רגע, או הנהגת המדינה, או ללמוד תורה, אומר הרמב״ם, כי ליבו הוא ליבו כל ישראל. כמעט אמר כלל ישראל. ליבו הוא ליבו כל ישראל. מכאן אני מסיק, שאדם רגיל יכול לשתות יין. אבל פי, שזה מחליש את הריכוז. יכול לטייל עם אשתו. אבל פי, שזה על חשבון לימוד תורה. אז לפי השיטה של הגר"א ובעל התניא, יש לך נטייה לכל מיני מקצועות? לא. רק המינימום להתפרנס. אני לא יודע אם בפועל חב"ד נוהגים כך. אני גם לא יודע אם בפועל בירוש בארץ תלמידי הגר"א נוהגים ככה. הפרושים בירושלים, תלמידי הגר"א, הרבה מהם עובדים. וחב"דניקים ודאי הרבה עובדים. עובדים, מתמסרים. אחד חבדניק, אמרתי לו, חבר, תגיד לי איך לומדים אצלכם בישיבה? בבוקר לומדים, אחרי הצהריים, מבצעים, מבצועים. אמרתי, נניח תפילין. אמרתי, ולמה לא לומדים כל היום? הוא אומר, לא יכולים ללמוד כל היום. אם הוא ילמד כל היום, הוא ילמד פחות מאשר ילמד חצי יום וחצי יום יעבוד. גם הרב קוק סובר כך, שגם ברכות, אין היה ברכות למדהי רבי שמעון חי ללמוד תורה כל היום, רבי ישמעאל ללמוד ולעבוד,
הוא אומר, זה תכונות נפש של אדם. אדם יש לו תכונת נפש שיכול ללמוד תורה כל היום. אדם יש תכונת נפש, זה האיזון הפנימי שלו. לא פרנסה, איזון. לומד, עובד. יש לו סמל, תורה ועבודה. ראיתם? תורה ועבודה. רבי שמעון חי יש לו סמל, תורה ותורה. גם במאמר של הרב קוק, חובת, לא זוכר את השם, חובת לימוד תורה, שבספר מאמרי הראייה, הוא גם אומר כך. זה היה קושיה ידועה של התוספות. כתוב במסכת סנהדרין דף לא זוכר יוד, פותר מים ראשית מדון. ראשית דינו של אדם, מדון, פותר מים. למה הוא פתר את עצמו ממים? למה הוא לא למד תורה שנמשלת למים? שעולה למרום, זו השאלה הראשונה ששואלים אותו. כושי אומרים התוספות, כי מסכת שבת למד א' בערך, שואלים אותו שש שאלות. נסעת ונתת באמונה, קבעת עיתים לתורה. מה זה נסעת ונתת באמונה? לא רם בישיבה נויסה ונויסן באמונה, אלא עבדת ביושר. זה השאלה הראשונה. קודם עבדת כמו שצריך, אחר כך קבעת עיתים. סתירה. אומר המערשה וגם השלה, שני סוגי אנשים. יש איש עבודה, אז שואלים אותו, עבדת. הוא לא יכול לענות, רימיתי בעבודה, אבל למדתי תורה. זה לא מעניין אותנו. קודם נעשית המתה באמונה, אמונה זה בישרות. ויש אדם, הוא איש תורה. אז שואלים אותו, אם למדת תורה. סוגי נשמות. אגב, גם הגר"א, בפירושו על שיר השירים אומר, שני סוגי נשמות. נשמות של לימוד תורה, ונשמות של עבודה. אז איך הגר"א אומר שצריך ללמוד כל רגע פנוי? בסדר. גם איש עבודה, הוא צריך ללמוד כל רגע פנוי. על כל פנים, לפי השיטה של אבן האזל ושל אור שמח ושל הרב קוק ושל הרב אמסלם, זה היה פינת הבחירות וכולו. אדם יכול להקדיש את חייו לדבר שהוא אוהב. הוא אוהב הנדסה, הוא אוהב שירה של רבי יהודה הלוי, זה קודש, הוא אוהב, לא יודע, מותר לו לאדם. אבל הוא חייב לקבוע עיתים לתורה. וגם הוא צריך ללמוד כמה שנים תורה לפני כן. כמה זה כמה? זה מבואר בהלכות תלמוד תורה של בעל התניא. בין 5 למקרא, בין 10 למשנה, בין 15 לתלמוד, בין 18 לחופה. כלומר, 5 שנים הוא גומר את כל המקרא, בגיל 10 הוא לומד כל המשנה עד גיל 15, שזה כולל גם, המשנה זה כולל כל ספרי הפסקים, ריף, ראש, בית יוסף, שולחן ערוך, עם הסבר בקיצור. בית יוסף זה הסבר בקיצור. בית יוסף, ראש, ריף, עם הסבר עד גיל 15, ומגיל 15 עד גיל 18 גומר כל השס. מה, 3 שנים? הוא כבר יודע את כל המשנה וכל זה, 3 שנים. אם הוא חלש, מוסיפים לו שנתיים. לכן בין 20 ולא נשא אישה, צועקים עליו. ובגיל זה, הוא מחליט. או שהוא הולך לעבוד, או שהוא לומד תורה. אבל הוא גמר משנה, נקרא משנה גמרא. אבל בימינו, אדם מתחיל ללמוד בגיל 18, אז מ-5 עד 5-18-13, אז הוא צריך ללמוד מגיל 18 עד 31, כדי לגמור. תרשום את כולם פה. כדי לגמור כל התורה, כל המשנה, כל הגמרא. נקווה שעד גיל 31, אם לא נותנים לו עוד שנתיים, כמו זה. ודאי, אדם בגיל צעיר
הוא צריך ללמוד הרבה תורה. אחר כך גם, אחד עובד, קובע עיתים לתורה. אין אדם לומד תורה, אלא במה שליבו חפץ. אבל יותר טוב נושא קבוע. ולא פרפר שהולך מפרח לפרח. קח ספר, תגמור. תגמור מסכת מגילה. תגמור פרק אחד. תגמור הלכות שבת בשולחן ערוך. תגמור ישעיהו. תתחיל, תגמור דבר שלם. זה האידאל. ולא פרפר מפרח לפרח. מי לומד כמו פרפר מפרח לפרח? נשים. וזה בסדר. ככה נשים לומדות, 5 דקות מזה, זה מזה, מזה, מזה. אבל, אומר הרב קוק בשמונה קבצים, אסור לאיש ללבוש שמלת אישה. לא רק בבגד, אלא גם באופי, וגם בשיטת הלימוד. זה שיטת לימוד טובה בשביל נשים, היא לא טובה בשביל גברים. וזה גם לא טוב בשביל נשים ללמוד תורה כמו גברים. גם זה אופנה חדשה, מזיקה מאוד, אבל האופנה שנשים לומדות כמו גברים, אבל האופנה שגברים לומדים כמו נשים, יותר מזיקה לנרוך. שאלה אחרונה. זו שאלה טובה. אדם שעובד, מה עדיף? שיוכל כל יום פעמיים שלוש, או פעם בשנה, ישריין לו זמן, ויצא שמן שיק גדול, וזהו. לא צריך לשטוף כלים, לא צריך לבשל. אולי באמת בישיבה ככה, אבל זה בלתי אפשרי. אתה חייב לקבל מזון כל הזמן. וגם הלימוד כל הזמן. יכול להיות נוסף לזה שישריין לו. אז מה עדיף? כל יום שעתיים או פעם בשבוע 8 שעות? זה כבר חשבונות אישיים. אבל קביעת עיתים לתורה, אין מה לדון. זה חובה גמורה שאי אפשר לצאת ממנו. אפילו חייל הוא יכול. יש לו זמן. מחכה במפקד, במסדר, מחכה. כי המסדר ב5, אמר הממפה, הממם 4:55. ו4:30. אז יש זמן פנוי, יש זמן. אפשר ל... לא תמיד מותר שמחכים לקרוא בספר קטן, וזה, לא יודע מה קרה לבן שלי פעם במסדר, הוא קרא עיתון הצופה. ולא יודע מה, הכניסו אותו לכמה ימים בכלא. אמרתי, תראה איזה פרסום לעיתון הצופה. חייל מסר את הנפש על עיתון הצופה ונכנס לכלא. יותר משירת נשים, זה נכנס לכלא, עיתון הצופה. אבל הוא לא ניצל את זה, כתב מכתב שהוא מתנצל, הוציא אותו. טוב, הקיצור, גם בצבא צריך ללמוד בעל פה. אמר הגאון מווילנה, כל אחד ילמד מסכת אחת בעל פה, ואז יש לו זמן כשהוא מחכה ללמוד. אמר תלמיד של הגאון, אני למדתי. מה? מסכת סוכה. בעל פה, בעל פה. יודע, יודע. אז תגיד לי, כמה פעמים כתוב במסכת המילה סוכה? כמה יש סוכות? כמה פעמים כתוב תיקו? כמה כתוב קושיון? וזה לא, זה אני לא יודע. וזה אתה קורא לדעת מסכת סוכה. אבל אנחנו מכילים. וגם אדם שוכב מערבים, יש לו זמן ללמוד בעל פה שם, אחרת הוא משתגע. תשכב מערב 10 שעות, עכשיו יש חבר'ה שוכבים מערב 3 ימים, רצוף, בתוך עץ או בתוך המים. אז לומדים, גם הצבא יש זמן ללמוד. לא מדבר, זמן סקרב, אבל... לכן, קביעת עיתים לתורה אין מה לדון. מעבר לזה, חשבונות אישיים של האדם. אנחנו לומד אחרי. מקום שליבו חפץ, כמו שאמר. טוב.